אבל רבי שמעון הוא התאחד במשהו מיוחד. נכון שהוא מופיע גם בתלמוד הבבלי, אבל הוא חיבר את הזוהר הקדוש. עכשיו הזוהר הקדוש יש לו מעלה נשגבה מאוד, לא כולנו לומדים את זה. יש דברים שאפשר ללמוד, אבל יש דברים שהם גם עמוקים, זה הרבה סודות יש שם. כתוב בספרים הקדושים שאדם שלומד את הזוהר הקדוש, גם אם הוא לא מבין, הוא קורא את זה בארמית, גם אם הוא לא מבין, זה מוסיף לו קדושה לנשמה. הנשמה שלו נהיית יותר עילאית, היא עולה רמה. אומרים את זה גם על האור החיים הקדוש. גם מי שלומד בספרי האור החיים, גם הנשמה שלו עולה דרגה. שני הדברים האלה, אבל הזוהר הקדוש נאמר עליו הרבה דברים. מה זה ל"ג בעומר? ל"ג בעומר זה יצא התאריך הזה של ל"ג בעומר, מחר אנחנו נספור, 33 בעומר, אבל זה היה הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי. מה מיוחד ביום הזה? למה קוראים לזה יום ההילולה? אז בכללי, לשמחה קוראים הילולה בלשון ארמית. כך קוראים לזה, לחתונה בלשון חז"ל קוראים לזה הילולה. אבל למה אנחנו שמחים שצדיק נפטר מן העולם? לכאורה אנחנו צריכים לבכות. וכל פעם כשיש צדיק שנפטר, כולם עושים הילולה, מביאים שירים ורוקדים ושמחים. כי כתוב שכשאדם מגיע לשמיים, שואלים אותו 3 שאלות. עסקת בתורה? קבעת עיתים לתורה? ציפית לישועה? נסעת ונתת באמונה? זאת אומרת, 3 שאלות האלה, זה השאלות המרכזיות של כל החיים שלנו. נסעת ונתת באמונה, כל החיים שלך התנהלו באמונה, המשא ומתן שלך יתנהל, כשאתה מאמין שבורא עולם מנהל לך אותו, ולא אתה כוחי ועוצם ידי. נסעת ונתת באמונה, אנחנו צריכים להכין תשובות לבורא עולם אחרי 120 שנה. קבעת עיתים לתורה? עיתים, עת זה מלשון זמן. קבעת זמן ביום שלך לקביעות של לימוד תורה? עת זה זמן, ישאלו אותנו את השאלה הזאת. וציפית לישועה? האם אתה ציפית כל יום שהמשיח יכול לבוא כל רגע בעודנו מדברים הוא יכול להגיע? האם ציפית לזה? זה דבר שנעלם מאיתנו, לפעמים שאנחנו אומרים יהי רצון שיבוא הגאולה, שיבנה בית המשיח, כולם עונים אמן, אבל אף אחד ביום יום לא מאמין שיבוא המשיח. ולכאורה אנחנו צריכים להאמין שכל רגע ורגע פתאום יכולים לשמוע את שופרו של משיח, הוא יגיע. זה אחד מהשאלות ששואלים את האדם. אז כשהצדיק עולה למעלה, ישר פותחים לו בשאלה, האם קבעת עיתים לתורה? הצדיק ודאי יגיד שכן, כל החיים למדתי. יותר מזה אומרים, בוא תחדש לנו חידוש שחידשת בעולם הזה. אז רבי שמעון בר יוחאי, כתוב שאת הזוהר, יותר נכון את הידרא זוטא, זה ההידרא האחרונה שהוא חיבר, הוא לא רצה לגלות את זה כאן, הוא רצה להגיד להם את החידוש הזה, את הסודות האלה למעלה אחרי שהוא ייפטר. אבל משמיים זיקו אותנו, כן? זיקו אותנו שהוא חיבר לנו את זה כאן בעולם הזה, ולא השאיר את זה לעולם הבא. לפני שהוא נפטר, הוא כינס את כל הצדיקים, את בנו רבי אלעזר, רבי יצחק כתוב שם, אפילו חמיב הגיע, רבי פנחס בן יאיר, שזה היה חמיב והוא כבר נפטר, הוא הגיע לשם, למעמד הזה, ורבי שמעון בר יוחאי התחיל לפתוח את כל הפירושים של ההידרא זוטא. הפתיחה של ההידרא זוטא כתוב, ולא המתים מהללויה, ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם הללויה. שואל רבי שמעון בר יוחאי בהידרא זוטא, זה הפתיחה שלו. לא המתים מהללויה, ולא כל יורדי דומה. למה צריך את כפל הלשון? מת לא יכול כבר להלל את השם. כיוון שנעשה האדם מת, נעשה חופשי מן המצוות. אתה לא יכול לקיים מצוות אחרי שאתה מגיע לשמיים, אחרי שאתה נפטר מן העולם. כתוב שהגאון מווילנה, רבי אליהו מווילנה, הוא בכה בחיות לפני שהוא נפטר, כולם אמרו לו, רבנו, למה אתה בוכה? הרי הגן עדן שלך מובטח, אתה נקי, אתה הגאון מווילנה. אמר להם, כי אני יותר לא יכול לקיים את מצוות ציצית שהיא שקולה כנגד כל התורה כולה כתרי"ג מצוות. כיוון שנעשה מת, נעשה חופשי מן המצוות. כשאני מגיע לבתי עלמין, אני אומר להם, אתם יודעים למה אסור להיכנס עם ציציות? מי שיש לו ציצית בחוץ, הוא צריך להכניס, אתה כהן, אתה לא מכיר את זה, אבל מי שהוא יכול להיכנס לבתי עלמין, הוא מכניס את הציציות, למה? כי זה נקרא לועג לרש. מה זה לועג לרש? המת מבין משהו? המת לא יכול לקיים את זה, זה הלועג לרש, המת לא יכול לקיים את זה. כשהוא רואה את המצוות ציצית מול העיניים שלו, הוא בוכה דמעות, המת משתולל בקבר, הוא אומר, מה, אתה בא לצחוק עליי? וכאילו הולך ככה עם זה כמו שיש אחד, רואים אותו בחדר כושר, מאחורי החלון ראווה לכיוון הרחוב, ועובר מישהו עם איזה גלידה, עושה לו ככה, זהו, והוא מסתכל עליו, הוא אומר לו, איזה, מנוול אתה מגרה אותי, אני באמצע דיאטה, הוא ככה, תגיד, מראה לו, ככה מגרה אותו. אותו דבר ככה, הוא בא עם הציצית לבית עלמין, והמת, אומר, אתה באת לקטרג עליי, אתה באת להגיד לי כאילו, אני לא יכול לקיים מצוות, ואתה מקיים את המצווה? ככה גאון מווילנה בכה. אז רבי שמעון בר יוחאי, לפני שהוא הגיע לשמיים, הוא גילה את כל הזוהר הקדוש, והוא אמר, לא המתים מהללויה,
מת לא יכול להלל את השם, גמרנו, מת, זהו. ולא כל יורדי דומה. מי זה דומה? זה המלאך שאחראי על גיהנום, זה המלאך שנמצא שם, כך קוראים לו דומה. זאת אומרת, לא המתים מהללויה, ולא כל יורדי דומה, זה אותו דבר לכאורה. אותו דבר, אז למה צריך את כפל הלשון? מסביר רבי שמעון בר יוחאי בעידרא זוטא, אומר, לא המתים מהללויה, זה לא המתים הפיזיים. זה אדם שחי בעולם הזה, והוא מוגדר כמת. רשעים בחייהם קרויים מתים. אז הוא אומר, לא המתים מהללויה, רשע שחי בעולם הזה, שמוגדר כמת, לא יכול להלל את השם. איך הוא אומר, וגם לא מעלל את השם אותו אחד רשע. ולא כל יורדי דומה, ואלה שכבר נפטרו פיזית מהעולם, והגיעו לפני שעריו של דומה, שפה כבר הם לא יכולים להלל את השם. דרך אגב, כתוב בגמרא, רשעים, אפילו על פתחה של גיהנום, עדיין עומדים ברשעותם. יש רשעים חזקים, כמו נבוכדנצר, אנטיוכוס, פרעה הרשע, האלה הכבדים, הם עדיין עומדים על פתחה של גיהנום. בפתח של התנור הוא כבר מתחיל להרגיש את החום, הוא עדיין צועק, אין אלוקים, אני האלוה, ליאורי ואני עשיתיני, אין אלוקים עדיין, והוא על פתח של גיהנום, לא מתבייש. אחרי שמכניסים אותו לשם על השיפוט, הוא עדיין, אתה יודע, עד שהוא לא נצלה, ככה הוא לא... יש רשעים כאלה, ככה אומרת הגמרא, על פתחה של גיהנום עדיין הם עומדים ברשעותם. אז רבי שמעון בר יוחאי, זה השאלה שהוא פותח את העידרא זוטא, ואחר כך יש שם עוד דברים וסודות ודברים עמוקים, ויש עניין לקרוא את זה, אפילו בלי להבין. כמו שאמרנו, הזוהר הקדוש, גם אם אתה קורא אותו בלי להבין נטו מילים בארמית, ואתה לא מבין כלום, אתה חושב שזה סינית, יש לך נשמה שלך מקדישה קדושה. נשמה שלך מקדישה קדושה, אתה אחרי קריאת הזוהר, אתה נפעם, אתה משהו פחד פחדים. זה סגולה של הזוהר, זה מחר ביום ל"ג בעומר, שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, כל הסודות כתוב בעת פטירת הצדיק, כל השפע וההשפעות והתפילות שהוא היה מתפלל ושהוא היה לומד, מגיעים לעולם הזה בחזרה, ויש ליהודי הפשוט שנמצא כאן לפעול ישועות ולעשות בכוונה את המשך הכוחות האלה. כן, מחר זה יום שהוא מאוד מסוגל לקבלת התפילות, הוא מאוד מסוגל להבנת התורה. התורה שלנו היא קצת קשה להבנה לפעמים. יש כל מיני סוגיות שהן צריכות הבנה, צריך ללמוד אותן. אז אדם שרוצה לזכות להערה של התורה, שהתורה תהיה לו מתוקה כדבש, יכול מחר לפעול את זה על ידי שהוא מתפלל. בורא עולם תזכה אותי, שאני אזכה לקבל את האור הזה, את המתיקות הזאת, של אהבת התורה. לאהוב את התורה, לרדוף אחרי זה. כמו שדוד המלך אמר, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. יצפנני בסוכה ביום רעה עשר בסתר אוהלו, ככה דוד המלך מבקש. אחת שאלתי מאת השם, אני רוצה שאלה אחת בורא עולם, אפשר לשאול? בוא לבורא עולם, כן, מה השאלה? שבתי בבית השם כל ימי חיי. אני רוצה שכל החיים שלי יהיו שבתי בבית השם בבית המדרש, ללמוד תורה, כך אומר דוד המלך. ומה לראות שם? מה תעשה שם? שחק סנוקר, מה תעשה שם? לחזות בנועם השם, אני רוצה לחזות, לראות את האלוקות הזאת, להרגיש את הטעם של המתיקות של התורה, לחזות בנועם השם, ולבקר בהיכלו. מה זה המילה לבקר בהיכלו? תחליט, אתה רוצה לשבת כל היום בבית המדרש, ומצד שני אתה אומר שאתה רוצה לבקר כמו תייר. תחליט, אתה תייר או שאתה גר פה? יש לך פה קביעות? אומר דוד המלך, כשאתה מתפלל בבוקר, כשאתה מניח תפילין, כבר יש מושג של מצוות אנשים מלומדה. התרגלנו. אין לך התחדשות, אין לך שמחה. אתה יודע, מתי אדם מעריך את הזקן שלו? אני חושב שעובר העומר, פתאום הוא מסתפר, הוא נראה אחרת קצת. איזה חתיך אתה, איזה יפה, השתנית. נכון, אחרי שהוא הרבה זמן לא עשה את אותו דבר, פתאום הוא עושה אותו, הוא מקבל איזושהי התחדשות. אדם נוסע עם אוטו שנה שלמה, יפה, חדש, שנה שלמה נוסע עם האוטו, יתרגל אליו. חבר אחר שיעלה על האוטו, יגיד איזה אוטו נוח, איזה קורסאות, יגיד, לא יודע מה אתה מדבר, אני כואב לי הגב כבר, הוא יתרגל, כבר לא מתלהב. כשיש התחדשות מתלהבים. דוד המלך אומר, תראה, אנחנו רגילים לעשות מצוות, רגילים ללמוד תורה, רגילים להניח תפילין, רגילים להתפלל, אבל כבר אנחנו עושים את זה בחטף, עושים את זה כמצוות אנשים מלומדה. אני מבקש ממך בורא עולם, ולבקר בהיכלו, אני רוצה להיות שם כל הזמן, אבל להיות עם הרגשה של כאילו אני באתי מחדש, כאילו אני מבקר, כאילו פעם ראשונה אני פה. זה דוד המלך ביקש. כל הצדיקים, כולם ביקשו דבר אחד בעולם הזה, הם רוצים להרגיש את מתיקות התורה, את האור של התורה. התורה יש תרופת פלא, זה יותר מכל פסיכולוג אחר, זה יותר מכל תרופה אחרת, לתורה יש משהו מיוחד, היא משנה את האדם. בן אדם יכול ללכת לרופא, הוא ייתן לו תרופה, כן? התרופה יכולה לרפות, אולי קצת לגרום לפצע להתאחות, לגרום שם לפצע להבריא,
אבל היא לא משנה משהו במהות של הבן אדם. במהות שלך אתה נשאר אותו, אתה נשאר חיה, אתה נשאר אכזרי. הדבר היחיד שיכול לשנות את הבן אדם להיות לב טוב, בן אדם בעל חסד, בן אדם רגוע, בן אדם שלב, זה לימוד התורה. זה לימוד התורה יש את הכוח הזה, זה משהו סגולתי שזה נמשך באדם. ולדברים של סודות התורה, שזה חיבר רבי שמעון בר יוחאי, זה כפל כפליים. וזה כבר הסודות של התורה. עד כדי כך הגמרא במגילה אומרת, כשאונקלוס בא לתרגם את התורה, כשאנחנו קוראים בתורה, ליד יש תרגום. וידבר אדוני אל משה לאמור, ומליל אדוני אל משה למימר, כתוב שם תרגום. ויתרגם את זה, אונקלוס הגר. אומרת הגמרא, כשהוא בא לתרגם, הזדעזע העולם 400 פרסה על 400 פרסה. אמרו, מי גילה הרזה לבניי? מי מגלה פה את סודות התורה? הרי שאנחנו קוראים את הפרשה, וגם כשיש לנו את רש"י, זה עדיין הפשט של הפשט. יש בפנים סודות עמוקים, בכל פסוק שם טמון רזים של תורה. בא רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, וגילה לנו, אם תראו זוהר על הפרשה, אם לא תאמינו איזה חידושים יש שם. חידושים שלא שמעתם אוזן. דברים שמוסתרים בתוך הפסוקים, דברים שהוא מוציא מבפנים, זה נקרא הסודות העמוקים של התורה. בתורה יש לנו פרדס, זה הראשי תיבות. פשט, רמז, דרש, סוד. פשט, זה מה שאנחנו לומדים, מה שאנחנו קוראים, זה הפשט. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים, זה פשט. מה זה רמז? יש רמזים לפעמים בתלמוד, מי שיצא לו ללמוד גמרא, שזה לעצמו מתיקות. אתם לומדים שיעור עם מה זה גמרא, זה פלא פלאים, אנחנו גם עושים פה שיעור קבוע במסכת סנהדרין. שיעור גמרא זה אחד הדברים המטורפים שיש, דבר חזק מאוד. שם יש רמזים, כמו שאמרתי לך אז, יעלקה גם, זוכר, ייאוש שלא מדעת, 6 מקומות בש"ס שהלכה כאבא ולא כרבא, זה יעלקה גם, זה רמז. הגמרא מביאה לנו רמזים, יש לנו פשט, רמז, ויש לנו דרש. מה זה דרש? כל מיני אגדתות, מעשה בזה, מעשה בזה, זה אגדתות בש"ס, זה נקרא דרש. יש לנו סוד. מה זה סוד? זה כמו שבן אדם לוחש למישהו באוזן, סוד כמוס. זה הסודות שרב שמעון גילה לנו בתלמוד, זה הסוד, זה העומק. כתוב בגמרא במסכת חגיגה בדף ט"ז, שם 4 נכנסו לפרדס. רבי עקיבא, בן עזאי, אלישע בן אבויה, כן? אחד קיצץ בנטיות, אחד השתגע, כן, אחד השתגע, ואחד יצא בשלום. רבי עקיבא יצא בשלום, בן עזאי השתגע. מה הראו להם שם? הם נכנסו לפרדס, זה אומר הם נכנסו לסודות התורה, הם נכנסו, הם עלו למעלה, ראו כמלאך שיושב, פשט רמז דרש סוד, תזכור את זה, פשט רמז דרש סוד. אבל גילו להם כאילו, נכון? כן, הם רזים, הם עלו למעלה שם לכל הזה שם, והם ראו שם פשט רמז דרש סוד. זה העומק של התורה, זה דברים שאנחנו עוד לא הגענו אפילו, עוד לא עברנו את הפשט, אחר כך נדבר על העומק של הזה. טוב, בקיצור, זה כל הדברים האלה עמוקים שיש הרבה ללמוד בזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי, במה הוא זכה? הרי היו עוד הרבה צדיקים, עוד הרבה תנאים. רבי עקיבא רבו, משה רבנו ראה אותו שהוא דורש תילי תילים של הלכות, והוא אמר ראויה התורה להינתן על ידו. אז מה זכה רבי שמעון בר יוחאי? שהוא יכל לגלות את כל הזוהר הקדוש ואת כל הסודות האלה. זה דבר שאנחנו יכולים לקחת את זה איתנו הביתה, זה עוד קל לקיים, קל לבצע, וזה חשוב. רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שהוא ברח מהרומאים, שהיה שם גזרות קשות לא ללמוד תורה, כולנו מכירים את הסיפור הזה, הוא ברח למערה. כמה שנים הוא היה במערה? לא, 12 שנה בפועל, אחר כך הוא יצא, ואז הוא היה עוד שנה. בפועל היה 12 שנה. רבי שמעון בר יוחאי, כן, 13. אז אני אומר, הוא היה בסך הכל, כן, בסך הכל היה 13 שנה. הוא ברח למערה הזאת, עכשיו זו מערה באמצע היער, איפה במירון, מערת רבי שמעון בר יוחאי, זה נמצא במירון. הוא לקח איתו את הבן שלו. בהתחלה, אשתו הייתה מביאה לו כל הזמן אוכל. אחר כך, כבר בגלל שהתחילו לחפש, אז הוא אמר לה, את מסכנת את עצמך, אל תביא לי לפה אוכל, השם ידאג לי. דבר ראשון מה שקרה, בורא עולם הצמיח לו שם עץ חרובים, שרק 7 שנים גודל לעץ חרובים הפירות, אבל הקדוש ברוך הוא הצמיח לו את העץ עם הפירות ביחד, וגם עשה לו שם מעיין של מים. זה 2 הניסים שגדלו, וככה הוא חי, מים וחרובים. אליהו הנביא היה מגיע לשם ולומד איתם תורה ומגלה להם סודות. הם היו נכנסים לתוך האדמה, כן, מורידים את הבגדים ונכנסים לתוך האדמה, ערובים בלי בגדים, בשביל שהבגדים לא יתבלו, שיהיה להם בגדים. כל ערב שבת, הם היו מחזירים את הבגדים עליהם לכבוד שבת, וככה היו מקבלים את השבת ולומדים את התורה, ואחרי השבת היו נכנסים שוב פעם לתוך האדמה, חפרו שם בו, הוא ובנו רבי אלעזר. 13 שנה. יותר נכון בואו נלך על ה-12 שנה, נראה מה קרה כשהם יצאו. 12 שנה הוא יושב בתוך המערה ולומדים תורה. אנחנו לא מסוגלים לישון ברצפה על מזרון אולי כמה שעות, מונקים, הכרית הזאת לא נוחה, אין מזגן, הטמפרטורה,
בן אדם ישן במערה 12 שנה, אדם הזה 12 שנה לשבת בתוך מערה חשוכה וללמוד תורה עם מגילות ואליהו הנביא וסתרי תורה והכל, אבל דווקא בגלל זה. בגלל זה שכתוב שאדם ימית עצמו באוהלה של תורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, מטבער בחוקותיי, אומר רש"י שתהיו עמלים בתורה. זה אומר, כשאדם ממית עצמו באוהלה של תורה, שאתה מתמסר, אתה בא לשיעורי תורה, או כשאתה שומע שיעורי תורה, או כשאתה לומד שיעורי תורה בהתמסרות, למרות כל הקושי, יש לזה שכר בהרבה יותר שקל לך להגיע ולבצע. זה השכר של לימוד התורה. הם למדו שם מתוך הקושי ומתוך הצער וההיגיון, ואוכלים חרובים במים. הקדוש ברוך הוא זיכה את רבי שמעון בר יוחאי, שעד סוף כל הדורות, ואתה נקרא לכם משהו שכמה הזוהר משפיע לנו על הדור הזה, וכמה זה רק בא להגיד לנו שבזכות התגלותו של הזוהר, זה לא היה הרבה שנים דרך אגב, הספרים נעלמו. הרמב"ם, רבי משה בר מימון שחי לפני 1000 שנה, לא בכל הספרים שלו מוזכר הזוהר. הרב עובדיה עליו השלום ביביע אומר, כותב תשובה על זה, ממתי התחיל להתגלות הזוהר הקדוש? הוא אומר שהיו שנים שהם התגלו וזה נעלם, ואחר כך זה חזר. זאת אומרת, בתקופת הרמב"ם היה חלק מהזוהר, לא היה את הכל. וכתוב בספרים, עוד מעט אני אראה לכם, שבדור האחרון, שכשיבוא הגאולה בעקבתא דמשיחא זה נקרא, התגלות הזוהר היא תהיה חלק מסיבת ביאתו של משיח. והיום יש לנו זוהר כל כך מהיר ובריא וטוב לקרוא אותו, יש פירוש מתוק מדבש, יש לי את הספרים האלה בבית, את כל הזוהר הקדוש עם פירוש בעברית, את כל הארמית מתורגם לעברית. זה נקרא שיש לנו שפע, היום בלימוד התורה יש לנו שפע של ספרים, שפע רק תשב ותלמד, יש לך את הכל, רק תשב ותלמד. זה כבר מראה על התקרבותו של המשיח, זה רק מראה שאנחנו בעקבתא דמשיחא. זה ההפך מלפחד, זה צריך לשמוח. רבי שמעון בר יוחאי ישב שם במערה, ובזה הזכות שלו, כשאדם נמצא בחושך, שידע לו שפה הקדוש ברוך הוא יפתח לו אור גדול, כי בסופו של דבר בקצה מנהרה יש אור. רבי שמעון בר יוחאי זכה דווקא מתוך החושך וההיגיון והצער. שם האדם זוכה. מתי מביאים את המתנות הכי טובות? דווקא בחושך, נכון? מכבים את האור, ואז מדליקים, מזל טוב, מזל טוב, נכון? אז מתי מקבלים את המתנה הכי טובה? זה לא כשיש אור בריש גלי, מכבים, יש חושך, שזה עטוף, שזה מוסתר, שם מקבלים את המתנות הכי טובות. כשאדם נמצא בחושך, בחוסר ודאות, כאילו בורא עולם נעלם ממנו, כאילו בורא עולם מסתיר את עצמו כרגע ממנו, שידע לו שכאן הוא מקבל את המתנה הטובה. חושך מקבלים את המתנות הכי טובות. אנחנו אומר בורא עולם. אחרי 12 שנה יצא רבי שמעון בר יוחאי, אבל מה זה אחרי 12 שנה ללמוד תורה? תחשבו, אנחנו יושבים פה עכשיו 12 שנה, אבל לא אין פיצוחים ושפע כמו שאתה מביא פה, עם חרובים. עם חרובים 12 שנה אנחנו יושבים פה ורק מדברים תורה, מדברים תורה, כאילו, לא, חצי שעה שם, מדברים. 12 שנה אתה גם לא קיים מצוות תורה. מה זאת אומרת? הוא קיים שם? ראש השנה, סוכות. יפה, זו שאלה שכולם שואלים שם, איך הוא אכל שם? אתה לא שומר בשר חלב, כן. אתה לא עושה מצוות תעשה, מצוות לא תעשה, אתה פשוט לומד תורה רק. נכון, יפה, אז בזכותך אנחנו נעלה כאן על השולחן חידוש עצום. יש שומרים, קודם כל כתוב שכמו שאברהם אבינו אותו דבר, כליותיו היו יוצאות לו, וכתוב בגמרא במסכת יומא כ"ו שהוא קיים את כל התורה כולה. טוב, אבותינו קיימו את כל התורה כולה. איך יכול להיות? עוד לא ניתנה התורה, איך אברהם, יצחק ויעקב קיימו את כל התורה כולה? אז אומרים שאברהם אבינו כליותיו היו יועצות לו. הכליות שלו היו יועצות לו מה אסור ומה מותר, ועד כדי כך שהגמרא אומרת הוא קיים עירובי תבשילין, זאת אומרת שזה מצוות דרבנן, גם את זה הוא קיים. הייתה לו הערה שאמרה לו מה אסור ומה מותר, והיה מקיים את זה. כשהמלאכים הגיעו אליו לבשר לו שהם הולכים להפוך את סדום, וששרה הולכת ללדת בן, ולרפות את שרה אחרי הברית מילה, כתוב שם שזה היה ערב פסח, ולכן הוא אמר, ואומר אברהם לשרה, לושי ועשי עוגות, ואל הבקר רץ אברהם. אברהם הולך לשחוט בקר להביא לאורחים, ולשרה הוא אמר לה לושי ועשי עוגות. מה הוא התכוון להגיד לה? תאפי מצות. זאת אומרת, תכיני כל מיני דברים כאלה. הוא קיים את כל הדברים האלה. כליותיו היו יועצות לו. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי, כתוב את זה גם בזוהר וגם בתלמוד הבבלי, שאדם שלומד, נגיד, את מעשה הקורבנות, כאילו הוא מעלה קורבנות. זאת אומרת, אדם שלומד את אותו הלכה, מעלה עליו כאילו הוא קיים אותה. יש כזה עניין, עד כדי כך שסעודה שלישית כתוב אם אתה לומד תורה, כן, זה כמו אוכל הנשמה, מעלה עליך כאילו קיימת סעודה שלישית, גם לא על ידי אכילה, אלא על ידי לימוד. יש מציאות כזאת. ודאי שבשעת דוחק, וכשאין לך, כן, וכשאין לך, אז מה שאתה יכול לקיים זה על ידי לימוד, אבל ודאי שהכי טוב זה בפועל, לקחת מצה, לקחת כזית, לקחת תפילין,
אבל הוא לא יכל, הוא היה אנוס מהרומאים, אז הוא היה יושב שם במערה. אבל עצם זה שהוא ישב שם והתמסר בתוך המערה וישב ולמד תורה, אז כבר הוא זכה לגילוי אליהו, וכבר הוא זכה לכל הסודות האלה שהוא גילה לנו את כל הזוהר הקדוש. אחרי 12 שנה הוא יוצא לאוויר העולם, תחשבו, העיניים שלו כמו פרוז'קטורים, הוא יושב ולומד תורה בכזאת מתיקות, מדבר עם אליהו הנביא, לא ראה אישה מעולם, בכללי גם כשהוא היה בחיי חיותו, אבל 12 שנה כולו קדוש, כולו אש, לא ראה שום דבר, לא פריצות, לא תאוות, הוא לא נהנה מהעולם הזה, לא אכל שווארמה, לא אכל כלום, יושב שם אוכל חרובי. בן אדם כזה קדוש שיוצא לרחוב, הוא לא מסוגל לראות אנשים שעוסקים בחיי שעה. רבי שמעון בר יוחאי יוצא, והוא רואה אחד שעושה גדר לשדה שלו, חורש, הוא הסתכל עליו, פשוט הפך אותו לגל עצמות, שרף אותו. אלעזר, בנו, רבי אלעזר, מסתכל גם, שורפים אנשים, בואו תראה איזה, מה זה, ברברים פה, בטלנים, עוסקים בחיי שעה, תלמדו תורה, מתחיל לשרוף, העיניים שלו כמו פרוז'קטורים. יצתה בת קול בשמיים, רבי שמעון ורבי אלעזר, תחזרו למערה, תעשו טובה, באתם להחריב את עולמי, אני לא מנהל את העולם לפי מידת הדין, זה שעוסקים פה בחיי שעה, לצורך פרנסתם, בסדר, הם קובעים מתאים לתורה, אבל לשרוף פה אנשים, באתם להחריב את עולמי, תחזרו למערה. רבי שמעון בר יוחאי זה מובן, אתה לא מסוגל, איך אמר לי פעם מישהו, אחרי שיעור שעה של גמרא, יצא לי לשמוע חדשות, או איזה בדיחה, איזה סטנדאפיסט וזה, הוא אומר לי, אני לא ברמה הזאת. הוא אומר לי, אני לא מסוגל לשמוע את זה, זה כזה שטותי. הוא אומר לי, למה? אני חזרתי אחרי שעה של לימוד תורה, דברים גבוהים, דברים נשגבים, אתה שומע חידושים, מרבי חיים נעים, מרבי חיים ויטל, רבי עקיבא מה אומר, הוא אבידה, אתה שומע איזה, פעם הלכתי וזה, כולה צ'ה. לא, הוא יושב שוב, הסתכל אחר כך צה, אני אומר, איזה ברברני, דברים שתהיה, איזה רמה, אבל אם אינו שיעור, הוא אומר לי, אבל כשאני לא שיעור גמרא שעה ביום, אני שומע את זה, אני צוחק, אני נהנה, אני מזדהה עם זה, אני חלק מזה. אחרי שיעור שעה של גמרא או תורה, אתה עולה רמה. אתה עולה רמה, אתה כבר לא מסוגל כל דבר לעשות, אתה עולה רמה, אתה עולה שלב. ככה רבי שמעון, אחרי 12 שנה, הוא יוצא, הוא לא מסוגל לראות אנשים שזורעים וחורשים בשדה, שרף אותם. חזר למערה, אחרי שנה יצאה בת קול שההוא של רומי נפטר וכו', ואין כבר מי שירדפו אחריך, אתה יכול לצאת, אבל הפעם כבר הוא יצא מעודן. הוא הבין את דרכו של בורא עולם, הוא הבין איך מתנהל העולם, ומה שניחם אותו זה, שהוא ראה יהודי, הולך עם 2 הדסים. ככה מספרת הגמרא, ודרך אגב סייעתא דשמיא, הגמרא מסכת שבת בדף, ל"ג, דף ל"ג בעומר. שמה מסופר הסיפור הזה על רבי שמעון בר יוחאי. גם מסכת שבת, שהוא ראה יהודי הולך עם 2 הדסים בערב שבת. והוא שאל אותו, לאן זה? לאיפה אתה הולך? הוא אומר לו, לכבוד שבת, למה 2? הוא אומר לו, אחד כנגד זכור, ואחד כנגד שמור, 2 הדסים. כשאדם מריח הדסים, זה מאכיל את הנשמה יתרה. אומר הבן איש חי, למה אין ברכה אחרונה על הדסים, על ריח טוב? וכשאנחנו אוכלים שיעור מבוטנים, אתה צריך לברך, בורא נפשות, ואם זה משבעת המינים, אז אתה מברך על העץ ועל פרי העץ. יש ברכה אחרונה, נכון? אתה שותה רביעית של מים, אתה מברך בורא נפשות. אתה מריח ריח טוב של בשמים, מברך, ברוך אתה שמברך בורא עצי בשמים. מברך ברכה אחרונה. אין לזה ברכה אחרונה. שואל הבן איש חי, למה אין לזה ברכה אחרונה? אומר, כי הנשמה שלך עדיין לא מפסיקה ליהנות מזה. כשאתה מריח ריח של בשמים, הנשמה שלך היא נהנית מזה. זה לא משהו גשמי, זה לא אוכל שמאזין, זה ריח זה דבר רוחני. ככה אומר הבן איש חי. המהרש"א, חי גם לפני, אחד מהאחרונים, 400 שנה, הוא כותב שם, כי אנחנו לא יודעים מתי הגבול, מתי האדם מסיים ליהנות. אז אנחנו לא יכולים לברך ברכה אחרונה, כי אין לך על זה אחרון, גם הוא מתרץ למה לא מברכים ברכה אחרונה. אבל הדבר הנשגב ביותר זה, למה מברכים על בשמים במוצאי שבת? כשאתה מברך על בשמים במוצאי שבת, הנשמה שלך יתרה יוצאת בדיוק בזמן הזה. בערב שבת בלך דודי כתוב שם יכוון לתוספת נשמה, אגב לכן יש לנו עוד מקום לאכול, יש לנו להאכיל את הנשמה יתרה גם, מוצאי שבת כל הגברים בטטות, אין להם כוח לסדר כלום בבית, פעם שמעתי סגולה מרבי בן ציון אבא שאול, אחד הגיע אליו, אומר לו כבוד הרב, אני שמעתי שיש סגולה לשלום בית במוצאי שבת, מה? שאתה בעצמך הגבר תקפל את הטלית, הרי בשבת אסור לקפל את הטלית לפי הפסים, זה נקרא מכין משבת לחול, אז משאירים את הטלית כזאת, ומוצאי שבת מקפלים אותה, אז יש סגולה לשלום בית, לקפל אתה בעצמך את הטלית במוצאי שבת.
הרב זה נכון כי אני עושה את זה ואני רואה שזה לא עובד. אומר לו הרב, אני שמעתי על הסגולה יותר טובה, שתקפל את השרבולים ותתחיל לעזור לאשתך, זה הסגולה לשלום בית הכי טובה, תתחיל לעזור לאשתך לשטוף את הכלים במוצאי שבת. במוצאי שבת הנשמה יתרה יוצאת מהריח שלה בסמים. כתוב בגמרא במסכת הוראות דף י"ג, הרוצה להיפקח חוכמה יריח בסמים, כך כתוב. ריח מפקח, כמו שזיתים משכח, ריח מפקח, תריח כל הזמן בסמים, יש לזה מצווה, להריח כל הזמן בסמים. שמעון בר יוחאי יוצא אחרי 13 שנה, הוא רואה יהודי שלוקח שני בסמים ורץ, לאן זה? הבית כנסת, אחד כנגד שמור, אחד כנגד זכור, אמר, אוי, יהודים מקיימים מצוות, איזה יופי, זה קצת הרגיע לו את הנפש, הרגיע לו את הנפש ואת בנו רבי אלעזר. לאחר, איך אומרים, שנים לפטירתם, רבי שמעון נפטר, והלך לבית עולמו, הוא כינס את כל החכמים, כמו שאמרתי בהתחלה, ולימד אותם את ההידרא זוטא, ירדה שם האש מהשמיים, דרך אגב, מי שהגיע לשם ונכנס כביכול לתוך הבית בלי רשות, האש הזאת פלטה אותו החוצה. כך מתואר, אני יכול להראות לכם, לא כאן הזמן, בהידרא זוטא, ממש במילה במילה, כל מה שכתוב שם, בהתחלה את הסיפור איך זה קרה, האנשים שלא היו רואים לשמוע את הסודות האלה, נפלטו החוצה, פשוט נפלטו החוצה. מי שהיה ראוי פשוט ישב שם במרחק, כי זוהר הקדוש זה סודות עילאים ונשגבים. רבי שמעון בר יוחאי, יש סיפור עליו, איך הוא השכין שלום. היה זוג שלא היה להם 10 שנה ילדים, 10 שנים לא היה להם ילדים, רצו ילד, אבל זה זוג שהם כל כך אהבו את עצמם, כתוב בגמרא במסכת גיטין, שומע, כתוב בגמרא במסכת גיטין, אדם שנשוי 10 שנים, ואין לו ילדים, יכול לגרש גם את אשתו בלי סיבה. כן? הרי לא מגרשים את האישה בלי סיבה, רק סיבה מוצדקת, חולה שיש לך סיבה למגרש את האישה. מה? לא, אף אחד לא אשם, הרי באמת, לא הגבר ולא האישה, גם אם תקוע עליו וכולי וזה, משמיים, יש סיבה לפתוח חיים מחדש. אחרי 10 שנים, אין ילדים, הוא רוצה להמשיך שמישהו ימשיך אותו, מי שימשיך את העולם, הוא יכול להגיד לה, אהבתי אותך, 10 שנים היינו ביחד, גמרת לי את הכסף, אבל בואי ניפרד יפה, נתחתן מחדש, את תלכי אולי יפתח לך מזל דרך הגבר השני, אני פתח לי המזל דרך האישה השנייה, בואו ניפרד יפה. קיצור, היה זוג שלא היה להם 10 שנים ילדים, הלכו לרבי שמעון בר יוחאי, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו כל כך אוהבים אחד את השני, אבל אין להם ילדים, רוצים להתגרש. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, כשהתחתנתם, עשיתם מסיבה, נכון? עשיתם סעודה והבאתם תזמורת, ככה בדיוק תתגרשו. תעשו מסיבה, תעשו תזמורת, תביאו אורחים, וככה תעשו את הגירושין. אמרו, אין בעיה, אם הרב אומר, ככה עושים. הלכו בבית, עשו סעודה, מה זה יינות, מה זה שתייה, הגבר שתה כדעת אין אונס, שתה נהנה השתכר. ואז... תזכרו כאילו בחתונה שלהם. כן, כמו בחתונה. ואז הגיע, הגבר הגיע לאישה ואומר לה, אני כל כך אוהב אותך, בעודו שטוי, תקחי את הדבר שהכי חשוב לך בבית, לבית חמי, כן, לבעלך, לאיפה שאת הולכת אליו, תקחי את הדבר שהכי חשוב לך והכי יקר לך, ככה ניפרד בטוב ובשלום. אחד בבוקר, הוא קם, הוא מוצא את עצמו בבית חמיו. ככה הוא מתעורר, הוא אומר לה, מה את עושה? אמרנו מתגרשים. היא אמרה לו, אמרת לקחת את הדבר שהכי חשוב בבית, והכי יקר, אז לקחתי אותך. זה הדבר שהכי יקר לי בחיים. הלכו לרבי שמעון בר יוחאי, סיפרו לו את זה, אמר, אם כזאת היא אהבה, כזה זוג אוהב אחד את השני, היא רצון שבאותה שנה יהיה לכם בן. ובאותה שנה היה להם בן. מה קרה רבי שמעון? למה לא בירכת אותם לפני כל התהליך הזה? לא חבל? לפעמים בן אדם צריך להיות כלי קיבול לקבל את השפע. בן אדם צריך לעשות איזשהו תזוזה קדימה, איזשהו מהלך בשביל לקבל את השפע. כל הדלתות היו סגורות. אחד מהדברים שלא נמסרו בידי שליח, אומרת הגמרא בסוטה, זה, בתענית סליחה, זה מפתחות של ילודה. חיה, פרנסה וגשם לא נמסרו בידי שליח, רק בידו של בורא עולם. אז מי נותן ילדים? בורא עולם. נו, למה לא נתת להם? רבי שמעון, ברך אותם, הרי יש לך כוח של ברכה. רציתי, קודם כל, כשהם עשו את המהלך הזה, שהם יראו כמה הזוג הזה אוהבים, יש לי עכשיו את הזכות לברך אתכם, ובורא עולם פתח את שערי שמיים, והנה זכיתם לבן. זכיתם לבן. אם בן אדם בשביל לקבל את השפע צריך לעשות מהלך. חוץ מתפילה, תן קצת צדקה, תעשה משהו, תקבל לעצמך קבלה. תגיד לבורא עולם, אני עכשיו מתחזק עוד שעה בשמירת שבת.
אני עכשיו הולך מהיום, אין כעסים בבית, אני מתאמן על חיוכים, לפני שאני נכנס בדלת, מתאמן איך לחייך, אין מה לעשות, קשה, אני לא אמור לחייך, אבל אני מתאמן לחייך, צוחק עם עצמי, תשתה משהו, קבלה עצמו, קבלה, זה קבלה טובה, קבלה מצוינת, זה סגולה, אני נכנס הביתה מחייך, אין, סגולה עצומה שלום בית, אתה עושה מהלך, בעולם אומר, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם פיתחו של עולם, אני אפתח לכם, מי מאיתנו עוד לא פתח פיתחו של מחט, הרבה פתחו קצת פיתחו, אז למה לא נפתח לנו פיתחו של עולם? כאילו, זה שאלת השאלות, נכון? אבל מצד שני גם בו. בעולם אומר בגמרא, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם פיתחו של עולם, אבל הרבה מאיתנו עשו את הצעד, מה זה פתח של מחט? מחט, אתה יודע, זה קטן מאוד, כולנו עשינו את הצעד הזה, בשעת מצוקה בפרט, פתחנו קצת פתח של מחט, לא? אז איפה הפיתחו של עולם? בורא עולם, איפה הפיתחו של עולם? הייתי באחד הספרים, הוא כותב, הוא אומר, נראה לך שהעולם פה הפקר? בורא עולם אמנם בעל חסד אל רחום וחנון, אבל לא פראייר נשמה, בשביל לפתוח לך פיתחו של עולם, גם את הפתח של המחט, צריך לעשות את זה מתוך אהבה ולשם שמיים. לא אין משמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אתה לא עכשיו עושה את הפיתחו של מחט, אתה צריך לעשות צעד אחד בשביל הבורא עולם בשם שמיים. אל תדאג, תעשה את הצעד הזה, תראה. ופה זה קשה, לעשות משהו לשם שמיים בצורה טובה, זה צריך הרבה סייעתא דשמיא. כתוב שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, כשהמלאך, כן, לילה שמו, כך אומרת הגמרא בנידה למד, מלאך לילה שמו, הוא אחראי על הילודה. והוא כשהוא לוקח את הטיפה של הילודה, של הילד שנוצר, הוא מראה את זה לבורא עולם. אומר לו בורא עולם, מה תהיה עליה על טיפה זו? מה תהיה עליה? מסתכל בורא עולם, אומר, יהיה עשיר, יהיה עני, יהיה מצורע, יהיה בעל איסורים, יהיה נמוך, יהיה גבוה, יהיה יפה, יהיה מכוער, יהיה טיפש, יהיה חכם. אומרת הגמרא, אבל צדיק ורשע לא אמר. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. איך שאנחנו נראים היום, הטיפה הזו כבר עמדה לפני בורא עולם, ובורא עולם החליט וקבע, אתה תראה ככה, אתה תראה ככה, הגוף שלך יראה ככה, אתה תראה ככה, ואתה חתמת על זה וככה יראת לעולם, איזה הורים יהיה לך, איזה ילדים יהיה לך, איזה אישה יהיה לך, אתה חתמת על זה. אז אל תבוא להתלונן, אתה חתום, יש לך טאבו שם. אבל צדיק ורשע, זה נתון בידיים שלך. עשיו הרשע, היה לו בחירה או לא היה לו בחירה, אבל הוא עשיו הרשע, כבר בבטן כתוב שהוא יצא, רצה לעבוד עבודה זרה. אומרים, עשיו הרשע עד גיל 13 היה צדיק בדיוק כמו יעקב. גם הוא היה עם זקן, היו בקרבים ממנו ברכות. אחר כך בגיל 13 הוא כבר ברח, ולקח את כל הדרך שלו לעשות חטאים. אבל היה לו ודאי בחירה כמו יעקב בדיוק, עשיו הרשע. רק היה לו נטיות. בורא עולם ברא כל אחד מאיתנו עם נטיות, יש לך נטייה של כעס? כן, אבל הוא גם היה שחק אותה. איך מאסרים את המלח? מי מאסר מלח? איך מאסרים את הבפלות? מה זה השאלות האלה? הוא שיחק אותה, כאילו הוא צדיק. שם למעשה הייתה לנו הבחירה הראשונה, בתורה. כן. סיפורה. נכון. זה למעשה הבחירה הראשונה, דיברנו על זה פעם לדעתי. נכון, בטח. זה זכות הבחירה הראשונה שאנחנו רואים בתורה. כן, כן, שם בעצם נוצר, שם גם יש את השאלה הזאת על הבחירה, כל הזה של הבחירה. אבל בואו נחזור רגע לרבי שמעון בר יוחאי, אנחנו קצת מסתעפים בעניין הזה, גם אני רוצה לספר לכם על החלום של אותו אחד, שזה בכלל דבר שמריש עולמות. אז רבי שמעון בר יוחאי, טוב, זה היה אחד הסיפורים עליו, שבאמת הוא השכין שלום, וראינו מכאן שכשאדם עושה איזשהו מעשה קטן, כשאדם פותח את הכלי לקבל את השפע, אתה צריך לעשות מעשה בשביל לקבל את השפע, תעשה תזוזה, תעשה משהו בשביל לקבל את השפע. את השתדלות, יש מושג של השתדלות בעולם. אחד בא לרב, אומר לו, אין לי פרנסה. כבוד הרב, אין לי פרנסה. מה זה, הבאת את כל החמניה פה. אני אראה בחושך שם, מה הוא רוצה. בחרת בחושך. בריא, הבאת את כל החמניה. הבאת את כל החמניה. אז רבי שמעון בר יוחאי, דרך אגב, לא נראתה קשת בימיו. רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה קשת בימיו. קשת היא מסמלת לנו שהדור ראוי לקבל מבול, אבל בורא עולם חס עלינו שהוא עשה ברית עם נוח, שהוא יותר לא מביא מבול לעולם, לכן לא טוב להסתכל הרבה על קשת. רק כשאתה מסתכל עליה, אתה מברך, אשר במאמרו לא ברא שחקים. זה מעשה בראשית, לא? לא עושה מעשה בראשית, שכחתי את הברכה על קשת. את זה אנחנו חותכים. היה לך את זה.
כל פעם בשיעור שאני מסריד וזה, לפעמים יש דיבורים או כזה, אני אומר להם, דברו, הסרטה כולה לא מוסרט, אני אומר להם, לא, זה לא, נראה לכם זה עולה ככה, אז מתוך זה לוקחים קטנים, אבל, כן, אז מישהו אמר, מעלים אותי, זוכר הברית, וקיים במאמרו, יפה, זוכר הברית בבריתו, וקיים במאמרו, זוכר הברית, מה זה הברכה זוכר הברית? ברור לה מראה את הקשת, ואומר לנו, אני זוכר את הברית שאני חתמתי עם נוח, אני לא מוריד לכם יותר מבול לעולם. אין מבול לעולם. דרך אגב, טיטוס, זה היה הכוח שלו, הקלף מכוח שלו מול בורא עולם, שהוא לא יכול להילחם איתו. הוא היה בים עם הספינה שלו, הוא אמר לבורא עולם, בוא תילחם איתי. מי אתה בכלל? אבל חכה רגע, אני אגיע ליבשה. למה אתה יכול להפוך עליי את הים, את הזה? אמנם הוא ידע שבורא עולם לא יביא מבול, הוא אמר, לא יביא מבול וזה, אבל אתה יכול להביא עליי שערה, בוא נראה אותך גבר ביבשה. איך שהוא הניח את הרגל, איך שהוא הניח את הרגל, היתוש, היצור הכי קטן בבריאה, נכנס לו לאף, 7 שנים ישב לו שם, ניקר לו שם, וגדל בסוף כשהוא מת, אחרי 7 שנים הוציאו גודל כמו של ציפור. הוא ישב לו שם 7 שנים, בורא עולם הראה לו, אתה מתחיל, אני לא אתן לך שבץ, אני לא אתן לך התקף, אני אתן לך היתוש, הדבר הכי קטן בבריאה, רק אני אראה לך כמה אני שולט, על מי ביצי קינים ועד קרני רעמים, כמה אני שולט בבריאה. ככה טיטוס נפטר. בקיצור, קשת לא נראיתה באמו של רבי שמעון בר יוחאי. מה זה אומר? כשיש אדם גדול בדור, הוא מגן על הדור. כן? רשעים, גורמים חטאים בעולם, כשאדם עושה חטאים, הוא לוקח את כל העולם איתו ביחד. הוא גורם שאין שפע בעולם, הוא גורם שיש מלחמות בעולם, הוא גורם שיש צרות בעולם על ידי החטאים שלו. כשאדם עושה מצוות וחסדים, הוא גורם שיש חסד בעולם. עד כדי כך פעם אמרנו את זה, הגמרא במסכת ברכות שם, בדף למדי אומרת, כשאדם מברך על מאכל, זאת אומרת, זה פלא פלאים, אני אראה לכם את זה, לא יאומן, האבטיח הזה מסתמה מתוק. בזכות מי הוא מתוק? רש"י כותב את זה, בזכות זה שאנחנו מברכים בורא פרי העץ, זה אדמה. כשאתה מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי האדמה, האבטיחים בשדות, כן, שהולכים להגיע אלינו למחרת, המלאך אומר תהיו מתוקים, מוסיף סוכר. כל ברכה שיהודי מברך הוא מוסיף כפית סוכר לאבטיח. כן, אם כולנו נברך בכוונה, לא נצטרך לדפוק כמו תרבוקה בסופר. לדעת אם הוא מתוק או לא, כי אתה גורם לפירות להיות מתוקים. כך כתוב בגמרא. כשאדם מברך, הוא גורם לפירות להיות מתוקים. אנחנו גורמים את השפע, יהודי מייצר את השפע שלו, על ידי ברכות שהוא מברך. בקיצור, רבי שמעון בר יוחאי, שאחרי 22 שנה, בנו רבי אלעזר נפטר, 22 שנה הוא היה בעליית הגג ולא התרכב. רקב עצמות קינה, דרך אגב, מי שאין לו קינה, מי שלא מקנה באחרים, הגוף שלו לא מתרכב בקבר. טוב, רקב עצמות קינה, מי שלא... בקבר. הרי הגוף נאכל על ידי התולעים, כן? מי שלא מקנה, אין לו קינה. הוא רואה את החבר שלו שמצליח, הוא רואה את החברת מתחרה איתו מצליחה, הוא רואה את העסקים, הוא רואה את האוטו, הוא רואה את האישה, הוא רואה את הילדים, הוא לא מקנה בו, בשני, הגוף שלו לא מתרכב. יש סיפור בגמרא במדרשים, מביא את זה רבי אליהו דוידא בראשית חוכמה, הוא אומר שם שהתלמידים שלו חפרו שם תל, כמו טל כזה, גומה כזאת, ופתאום קם להם איזה מישהו שם, מה קורה? הוא אמר, תחיית המתים? תחיית המתים? אמרו לו, לא תחיית המתים, שם יש סיפורים הזויים, הרי כל תנא בגמרא וכל המורה יכל להחיות מתים, שם שורפים אנשים, שם מקימים חיים, איפה פה היום, סגולה הכי קטנה או מרשעים עולמות, שם היו, או אחד מעצבן, מה זה מעצבן? יש בזה הרבה עניינים עמוקים, נגיד רב כהנא, הגמרא במסכת בבא קמא קי"ז אומרת, רב כהנא ישב מול רבי יוחנן, והשפה שלו הייתה חתוכה, אז זה היה נראה כאילו הוא מחייך, ורבי יוחנן אמר קושיות, כן? והוא מתרץ לו אותם, והוא מקשה והוא מתרץ לו, והוא מקשה והוא מתרץ לו, אמר מי זה הגאון הזה? רבי יוחנן היה זקן מאוד, והגבות שלו היו מסתירות לו את העיניים מרוב הזקנה. התלמידים לקחו כפות של זהב, ככה כתוב, לכבד אותו, והרימו לו את הגבות בשביל שיראה מי זה, הוא לא היה רואה, מי זה התלמיד הזה שככה, כזה חריף. דור, עוד שככה. עכשיו, השפה הייתה חתוכה, זה לא באמת. אתה מתגאה, אתה כאילו, אני ואני, נתן בו עיניו והפכו לגל עצמות. זה סיפורים, הרג אותו. אחרי זה, למחרת בבוקר, רבי יוחנן מגיע לתלמידים בבית מדרש, אומר להם, ראיתם מה עשה לי הארי הזה? אמרו, הארי עלה מבבל, הארי נעשה שואל, ראיתם מי זה הארי הזה? אמרו לו, רבנו, הוא לא באמת צחק, הוא לא התגאה, השפה שלו חתוכה,
באמת, וואו, איזה קטע. הלך למערה שלו, אמר לו רבי כהנא, קום. וקם רב כהנא, היה שם נחש וזה שסגר וכולי, קום. רב כהנא קם, הוא אומר לו, עזוב, תחזור לבית המדרש, תחזור, אני בטעות, תחזור. סיפור אמיתי, זה גמרא, ק"ז במסכת בבא קמא, תראו שם. קום. רב כהנא אמר לו, אני חוזר לבית מדרש, אבל בתנאי אחד, תבטיח לי שכשאני חוזר לקבר, אחר כך אין לי חיבוט הקבר. ופה אני לא אמשיך מה זה, אבל אני לא חוזר, מה זה חיבוט הקבר? יש דעה אומרת שהוא הבטיח לו, ויש דעה שאומרת שהוא החזיר אותו למערה, אני אפטר שם. תראו מה זה כוחם של צדיקים. רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, 22 שנה הוא בעליית הגג, באים אנשים למטה בדלת, שואלים שאלות בהלכה והוא עונה, לא יודעים שהוא נפטר. אשתו פותחת את הדלת, והוא כאילו עונה תשובות, חשבו שהוא בחיים. אחרי 22 שנה בא אליהם בחלום רבי שמעון בר יוחאי לאותו דבר, אמרו לו זהו, הגיע זמנו של רבי אלעזר, בני להיכנס איתי ביחד למערה, הוא מזומן לבוא להיקבר. אז ראו שיוצא לו תולעת מתוך האוזן, אשתו ראתה איזה פחדה, אמרה וואי, הוא מתחיל להתרכב, יש לו תולעת מהאוזן. בא אליה רבי אלעזר ואמר לה, יודעת למה התולעת הזאת יצאה לי מהאוזן? כי אני פעם שמעתי ביזוי של תלמידי חכמים ולא מחיתי. זה בא לרמז שיש תולעת באוזן, כי אני לא מחיתי, אני שמעתי ביזוי של תלמידי חכמים. כמה זה חמור, אתה שומע ביזוי שמבזים תלמידי חכמים? לא רק לשתוק, תמחה. תגיד, סליחה, אני לא מקבל את הדבר הזה, תלמידי חכמים, אני לא יודע מה עשה, מה לא עשה, אני לא מכוון לשמוע. אסור, על פי שני עדים יקום דבר, אי אפשר לשפוט אף בן אדם. ביזוי של תלמידי חכמים, התורה חסה על תלמידי חכמים. זה לא התלמיד חכם, זה התורה. ולכן יצא לו התולעת לרבי אלעזר בן רבי שמעון, שקבור עם רבי שמעון ביחד באותה מערה. הוא עלה איתו לגדולה של רבי שמעון בר יוחאי ביחד, מרוב הגדלות שלו. פחד פחדים מזה היה רבי שמעון בר יוחאי. קיצור, יש עוד הרבה סיפורים על רבי שמעון בר יוחאי, מה המעלה שלו. אני רק אגיד לכם עוד משהו קטן עליו, ואז אספר את החלום בסייעתא דשמיא. אני רואה כבר השעון זה. רבי שמעון בר יוחאי כתוב שיכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. מוכר, לא מכירים את זה. רבי שמעון אומר, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. בחיית רבי שמעון, הוא תפתור כבר. כולנו מחכים כבר, תפתור את כל העולם מן הדין. למה לא פתרת? אמר רבי שמעון בר יוחאי, למה אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין? איזה כוח יש לי? הוא אמר, כתוב בהלכה, השניים שעשאוה פטורים. ששני אנשים ביחד עושים עבירה, כתוב שהם פטורים. פטורים הכוונה מקורבן, פטורים מחטאת וכו', אבל יש חיובים אחרים. אז הוא אמר, כשאדם עושה עבירה, הוא לא לבד, יש לו שותפים. אחד יגיד, יש לי שותפה, כל מי שעושה את זה, אשתי, היא הגורמת, זה השותפה שלי בעבירות. אבל לא זה התכוון רבי שמעון בר יוחאי. שמעון בר יוחאי התכוון לנשמה והגוף. כל אחד מאיתנו בנוי משני חלקים, נשמה וגוף. כשאני שואל אותך, נגיד, אביב, מי אתה? זה לא אני אביב, הגוף הבשרני, אני זה הנשמה. כן? מתי זה לא הגוף הזה, זה נשמה שבתוכי. יפה, אלוקית. אבל מי אתה? כשאני שואל את יוסף, מי אתה? זה לא אני יוסף הזה, זה כלום, זה קופסה, מעטפת. מי אתה באמת? זה הנשמה האלוקית, זה האני שבי. אז הנשמה והגוף ביחד הם שותפים בעשיית העבירה. שאם לא היה נשמה לגוף, לא היה גוף. ואם לא היה גוף, גם הנשמה לא הייתה פה בעולם הזה. שניהם שותפים. הגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיק א', מביאה לזה משל, לחיגר וסומה. זאת אומרת, אחד בלי רגליים ואחד שלא רואה, ששם אותם המלך לשמור להם על הכרם של הענבים. עכשיו, החיגר לא יכול ללכת והסומה לא יכול לראות. אבל הם היו מתים לאיזה אשכול. האשכול של ענבים, הריח, זה כל כך... מה עשה? החיגר אמר לו, איזה מצחיק אתה לא רואה, אני רואה, אבל אתה עם רגליים, אני בלי. בוא תרים אותי על הכתפיים שלך, אני הוליך אותך, וביחד נאכל את הענבים. וככה לקח אותו ואכלו ושבעו, הגיע בעל הכרם, מה זה, מי אכל פה את הענבים? אמר לו, לא יודע, אני בלי רגליים, איך אני אלך? הוא אומר, אני לא רואה בכלל, איך אני... מה עשה? שם אותו עליו ושפט את שניהם. אמר להם, ככה אתם הלכתם לקחת את הענבים. אומרת הגמרא, זה הנמשל. מה המשל? זה המשל, מה הנמשל? כשאדם מגיע לעולם הבא, אומרים לגוף, למה אתה עושה עבירות? לא אני, אני גוף זה כלום, זה סתם גוש בשר, הנה תראה, מתרכב בקבר, לא שווה כלום. זה הנשמה, היא זו, באים לנשמה, למה את עושה חטאים ועבירות? לא, אני נשמה, אני אוויר, אני רוח, אני כלום, הגוף הוא השם. מה עושה בורא עולם? מצרף את שניהם ביחד. שם בתוך האדם נשמה, אומר, ככה אתם עושים חטאים. בא רבי שמעון בר יוחאי, אומר, מצאתי פטנט לפתרון מכל העבירות, אדם מגיע למעלה נקי, שניים שעשאוה פטורים.
זה דין הלכתי. שניים עשו ביחד הרי את החטאים, גם הנשמה וגם הגוף. שניים שעשו הפטורים, יכולה אני לפתור את כל העולם מן הדין, אומרת הגמרא, ואם אני מצרף את רבי אלעזר בני, יכולה אני לצרף את העולם מאז שהוא נברא מן הדין. כמה דינים אנחנו צריכים למחוק? חטא אדם הראשון, חטא העגל, חטא המתאוננים במדבר, כל חטא על המבול, חטא מגדל בבל, כל החטאים שלנו, דור ההשכלה עד דורנו אנו, כל הזה, כל זה אנחנו צריכים למחוק, והוא יכול. כן, כל זה הוא יכול למחוק. כל החטאים האלה רבי שמעון ורבי אלעזר יכולים למחוק. אז למה אתה לא מוחק רבי שמעון? אז אם תחשבו רגע, אנחנו נאכל אותה אם הוא ימחק אותנו מן החטאים. כי שניים שעשו הפטורים, אז גם במצווה, אתה תהיה פטור וזה כאילו לא קיימת. כי גם אתה עושה את המצווה שני אנשים. שניים שעשו הפטורים גם במצוות, למה רק בחטאים? אז הוא אומר לו, אני מעדיף שתשאיר לאדם את המצוות והחסדים מאשר את העבירות. למה? מה יותר מה במשקל המאזניים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא. השעה הזאת שאנחנו יושבים פה עכשיו של קורת רוח, מה זה קורת רוח? שלומדים תורה ועוסקים בתורתו של רבי שמעון בר יוחאי, שהרמב"ם אומר שאדם שלומד בלילה נמשך עליו חוט של חסד ביום, שנאמר יומם מצווה אדוני חסדו בלילה שירו עמי, וכל הלומד תורה בלילה הקדוש ברוך הוא בא עם פמליה של מעלה ונמצאים כאן מלאכים ושומעים את רזי התורה, ואין אדם קונה רוב חוכמתו אלא בלילה, אומר הרמב"ם. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא. אז תראו, בן אדם יכול להרוויח את כל העולם הבא שלו בשעה אחת של קורת רוח. אדם יכול לקנות את כל העולם הבא שלו בשעה אחת, במעשה אחד שהוא עשה, כמו שסיפרנו, רבי אלעזר בן דורדיה, אין אישה שהוא לא בא עליה בעולם. אבל לפני שהוא נפטר הוא שם ראשו בין ברכה וחזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא זימן אותו לחיי העולם הבא. אפילו רבי חנינא בן תרדיון, שהוא אחד מ10 הרוגי מלכות, הוא היה חמיו של רבי מאיר בעל הנס, שציינו לו את ההילולה ביום חמישי האחרון. ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס, זאת הייתה הבת שלו. הוא כשקרחו עליו את הספר תורה ושרפו אותו, השורף, זה שאחראי על השריפות, הוא אמר לו, רבנו, אם אני עכשיו מנמיך לך את האש, מה שכרי? אמר לו, אתה מזומן איתי לחיי העולם הבא. קפץ אותו אחד לתוך האש, עם רבי חנינא בן תרדיון, עשתה בת קול ואמרה, הקדים אותי, אמר רבי חנינא בן תרדיון, הקדים אותי ההוא הגוי הזה ששורף אותי לחיי העולם הבא, נכנס לפניי, לעולם הבא. בכה על זה רבי יהודה הנשיא ואמר, תראה מה זה, יש קונה עולמו בשעה אחת, אדם יכול להרוויח את כל העולם שלו, את כל העולם הבא שלו, בשעה אחת של תשובה. אתם מבינים? לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין, אבל אני מעדיף שתמשיכו לקיים תורה ומצוות, כי יש לכם דברים קטנים שיכולים לקנות לכם את כל העולם הבא. זה רבי שמעון בר יוחאי. בסדר, יש עוד הרבה מה לדבר עליו, ועכשיו אני אספר לכם את החלום,